רוצה לספר לכם על שתי שכנים, אני ועשיר. אתם בטח אומרים, אני כל הזמן עצוב, והעשיר שמח, יש לו הכל. אבל זה היה בדיוק הפוך. אני שמח, עשיר, עצוב, כועס, עצבני. במיוחד עצבן אותו השכן שלו, שהוא עני ובכל זאת הוא שמח כל הזמן. הכי עצבן אותו סוכות. כולם יוצאים, תפנות דקות, והכי טוב שומעים את העצבים והצעקות שיש לו בסוכה, ואת השמחה והשירים של העני. הוא החליט שנה אחת הוא שם לזה סוף. פונה לכל סוחרי העצים, אומר להם, אתם לא מוכרים השנה עצים וסכך לעני. וכך היה. העני לא ידע מה לעשות, מאיפה הוא משיג סכך, איפה הוא משיג עצים, לא יודע מה לעשות. בסוף היה לו רעיון, בדקה ה-90, הוא הלך לבית קברות וביקש טובה מהמנהל להשתמש בעצים שהוא מכין למצבות. הוא אמר לו, אחרי החג אני אחזיר לך אותם. מגיע חג הסוכות, העשיר נכנס לסוכה, הוא אומר לעצמו, יופי, סוף סוף השנה אין עני, אין לו סוכה, אני לא אשמע אותו, הוא יהיה עצוב. הוא רק מתיישב, מה הוא שומע? מהסוכה של השכן, חג שמח, כולם שירים, ריקודים. מה? איפה יש לו סוכה? כולו בעצבים נכנס לסוכה של השכן, אומר לו, מה זה? מי הביא לך עצים? מי מכר לך? אני עכשיו תופס אותו. הושיב אותו העני ואמר לו, תסביר, בוא תשב, תסביר לי מה קרה, מה כל כך מכעיס אותך. הוא הסביר לו מה קורה ולמה מה הוא אמר לסוחרים. אמר לו, אני אסביר לך, אף אחד לא מכר לי עצים. אני הלכתי אתמול לבית הקברות וראיתי את מלאך המוות עצוב, טרוד. שאלתי אותו מה קרה, ומה מלאך המוות אומר לי? קיבלתי משימה, ערב חג, בתוך כל ההכנות, ללכת ולקחת את השכן העשיר שלך, להרוג אותו. ואני עכשיו אין לי זמן. אני אמרתי לו, עזוב אותך, אל תיגע בשכן הזה, הוא לא באמת חי. הוא כאילו חי, יש לו כסף, אבל הוא לא באמת נהנה מהחיים. הוא כל הזמן עצבני, הוא כמו אדם מת. הוא כל הזמן עצבני, כועס, עצוב. אל תשקיע בו מאמץ בכלל. ומלאך המוות אמר לי, וואו, תודה רבה, חסכת לי זמן בערב חג. אני עכשיו נותן לך מתנה את כל העצים של הבית קברות לכבוד הטובה שעשית לי. פתאום העשיר נפל לו האסימון. הוא לא באמת חי. יש לו הכל, הוא רודף אחרי כסף, הוא לא נהנה מהחיים. כל הזמן בודק מה אין לו וכל הזמן מתעצבן. ואני לימד אותו מסר חשוב לחיים. השמחה לא מגיעה מהכסף, מהזהב, מהבית היפה. וזה גם מה שחג הסוכות מלמד אותנו. השמחה של חג הסוכות, החג הכי שמח, מגיעה מהאמונה. מדירת הרי, דירת פשוטה, בית פשוט. אבל בית שממלא אותנו בשמחה. למה? למה הסוכה ממלאה בשמחה? כי אנחנו מתמלאים באמונה וביטחון בהשם. השם איתנו, אנחנו נזכרים במדבר שהלכנו 40 שנה במדבר, מקום שאין מים ואין אוכל ויש כל הזמן שמש, אבל השם שמר עלינו, השם אהב אותנו. הסוכה היא כמו חיבוק, אומר הארי הקדוש, שהשם מחבק אותנו ושומר עלינו ואוהב אותנו, וזה ממלא אותנו בשמחה עצומה, האמונה והביטחון בהשם. שחג סוכות שמח.